ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אנחנו כאן באקטואליה יהודית לערב שבת פרשת פנחס תשפ"ד. אני אבי ברמון איתכם באולפן, אנחנו רוצים להגיד תודה לי לזכרי ולמיכל אנקרמן שאיתנו פה היום ועוזרים לנו בהפקה והרבצת התורה פה, אז ישר כוח להם. ואנחנו נפתח את השידור זה שאנחנו נגיד ערב טוב למורנו ורבנו הרב שמואל. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? היום הרבה יותר טוב מאתמול, ואתמול גם כן הרבה יותר טוב מיום קודם. ברוך השם, בשום יום ליום יש לו אותו, כל יום יש בשורות טובות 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 טובות. הקדוש ברוך הוא לא ינום ולא ישן, עובד גם ביום וגם בלילה להביא גאולה לעם ישראל, ואנחנו שרים לו מזמור לתודה בכל עצמותיי תאמרנה. איך זה מתבטא, איך זה בא לידי ביטוי הרב? מה זה איך זה בא? אדם רק צריך כל עצמותיי תאמרנה, זה אנשים, מה זה, אין נים ועובריד או עצם בגוף שאתה לא רוקד משמחה. נכון. נו, אנחנו לא רואים אנשים משתולים ברחובות מתוך שמחה. אני מדבר על עצמי. אני מדבר על התחושה שאני מרגיש היום. ממש מרגיש מצב שהקדוש ברוך הוא ממש לא ינום ולא ישן. כל מה עושה איתנו חסדים. ברור שיש לנו אתגרים, אני לא אף אחד מאיתנו לא מתעלם מהכאבים, אבל זה שיש לאדם כאב זה לא אומר שהוא לא צריך להודות להשם. הוא צריך להודות להשם בהודעה מלאה. אנחנו ממש נמצאים במצב שאתה רואה איזה ניסים מורים, לא רק הניסים כמו שהיה אז עם ההתקפה של האיראנים עם הכתב"מים, שזה כל אחד ראה. אני אומר לך מה שקרה אתמול בקונגרס האמריקאי, שתי בתי הקונגרס, לא? כן. תשמע, זה פשוט מחיאות כפיים. נדמה לי 54 דקות הוא דיבר שם, ראש הממשלה. משהו כזה, כן. מה? משהו כזה. ו-54 פעמים עומדים שני בתי הקונגרס, גם הדמוקרטים, גם הרפובליקנים, מוחאים לו כפיים בהתלהבות, בשמחה. אתה יודע מה אני הרגשתי, רב אבי? נו. לא תיפגע אם אני אגיד לך? חלילה וחס. חלילה וחס. אני חושב שהם מחאו כפיים גם לך, גם לאשתך, שמוסרת נפש למען עם ישראל. גם לילדים שלך שלומדים תורה. בוודאי לכל החיילים, בוודאי לשבויים, ובדל לכל אנשים של החיילים. ומי הם מחאו כפיים? לעם ישראל, דורותיו. נתניהו היה נציג של כולנו. תאמין לי, אחי, לכל העם ששומע אותנו עכשיו. לכולנו מחאו כפיים. לכל עם ישראל. הם מחאו כפיים לעם ישראל. נתניהו דיבר על עם ישראל. דיבר על המאבק של עם ישראל. דיבר על המאבק של עם ישראל למען העולם כולו. וזה האמת לאמיתה. בהחלט אמת לאמיתה. ואני אומר לך, אמנם היו שם כמה חיילים, באמת, אני אומר לך, כל מי ששמע אותו מודל החיילים לא יכול שלא לבכות. ממש. לראות שם את החטופים, לראות את האימהות, את איריס חיים, נוער גמני. אי אפשר שלא אבל באמת, הוא לא לקח את מחיאות כפיים לעצמו, זה מחיאות כפיים לחיילים, לגיבורים האלה, לקצין שרץ 8 קילומטר בשביל להילחם. מדהים, אה? מאביחי, קראו לו. כן. מדהים. תשמע, זה באמת, זה אמיתי מדהים. לא, הוא אומר 8 מייל, שזה 15 קילומטר. כן. אתה אומר בנו של עולם, יש לנו על מתגאות בו.
ואלה שעמדו שם 54 פעמים. 54 פעמים. זה פסוק, וגם התגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי. כן? 54 פעמים מחאו כפיים, הם מחאו לך כפיים אבי. אבי היקר והאהוב, למה שאתה עושה כל החיים שלך. אל תעלב ימי, בבקשה. להעלב? חלילה וחס. אני אומר לך את זה באמת, אני ממש מרגיש ככה. לכל אחד ואחד ממי שמקשיב לנו עכשיו. לכל אישה שעכשיו עושה את הסנדוויצ'ים לילדים שלה, או שעכשיו משכיבתם לישון. כל אחת ואחת במקום שבו היא נמצאת, וכל אחד ואחד מהעם ישראל, לכל מדרך תלמוד תורה, לכל מצפה ישיבה. בטח לכל אלה שמוסרים נפש, לכולם. זה הפשט, זה הפשט. זה עם ישראל שנלחם, שרדפו אותו 2,000 שנה, באנטישמיות נוראה. ויש כאלה שרוצים להמשיך לרדוף אותו גם עכשיו. באותה אנטישמיות. לעם ישראל שסבל את התופת הזאת במשך 2,000 שנה. 2,000 שנה, אבותינו ואבות אבותינו, ולא היה לו פה. לא היה מי שיכול לעמוד מול הקונגרס של המעצמה הגדולה בעולם. ולפתוח ולדבר על וראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך לא היה פה, עכשיו יש פה מישהו בא ואומר את האמת והעולם אומר אתה צודק מדהים, אה? זה מה שקורה אבל לצערנו זה לא העולם הרב בוא, כאילו, אני יודע שברוך השם, הקדוש ברוך הוא חנן את הרב עם משקפיים מאוד מאוד ורודות. לא, אמיתיות. נו, מי אמר שהוורוד זה לא אמיתי? לא, כשאומרים ורודות, כאילו, אתה מייפה. לא מייפה, אני אומר את האמת. אבל צריך גם להגיד, היו 58 חברי קונגרס וסנאט שלא היו שם. בסדר? ובוא נגיד את האמת, שהרב אומר העולם, בוא נהיה אמיתיים, רוסיה לא היו מקבלים את ביבי ככה, וסין לא היו מקבלים את ביבי ככה. אני לא בטוח, לא בטוח בכלל. למה אתה חושב? כי שלשום קיבלו את החמאס ואת הפתח, והם יושבים שם ו... אז יש אנשים, תשמע, יש אנשים שהם בחושך הרב. יש חושך, ברור, הוא דיבר על החושך. ברור שהוא דיבר, יש חושך גם בעזה. יש חושך בעזה. ברור שיש חושך, אנחנו לא מתעדמים מהחושך. צריך להשמיד את החושך. ברור, אבל אתה יודע, העולם נידון אחר הוא בו. אז יש כמה... שמע, מישהו בא להיום, אמרתי, שמע, שמעת את האוף שדיבר נגד נתניהו, ושמעת את האוף, למה אני צריך לשמוע את השטם שאת האנשים הקטנים האלה? למה זה חשוב שאני אשמע אותם, תסביר לי. למה אני צריך להתעסק בקטני ה... אנשים קטנו את המוחים הזאת, למה זה קשור אליי? למה אני צריך להקשיב, לדבר, לדון בזה, להצטער על זה, לשמוח על זה? מה זה קשור? זה קשור אליי. מי שרוצה לחיות בקטנות מוחים, ולחשוב באמצע יציאת מצרים על הכישועים וחצילים ושונים, אני כואב יעלם עליו, אבל זהו, שזה בעיה שלו. זה לא אמור להציף אותי. זה בעיה שלו. לא, אני מוכן, אשתדל לעשות מאמץ שהוא לא יהיה שם. אבל זה שהוא שם עכשיו, זה כואב, אין ספק שזה כואב. אבל זה לא אמור להוריד ממני, זאת אומרת. יש אנשים, נו, גם ביציאת מצרים יהיו כאלה איתם ואווירם. אז הם מכתיבים את האירוע שנקרא יציאת מצרים? הם מכתיבים את עצמם. ההיסטוריה תשפוט אותם. לא עכשיו, מה שפטת אותם הם מתעלם את זה? כן, בסוף הם לא יישארו. מה יישאר מרוע? נכון, פשוט, מה יישאר? מה יישאר מכל, תשאל, נשאר באמיתי, מה יישאר מכל אלה שהתנגדו לעם ישראל? איפה סטלין הגדול? כלום, קוריוז. קוריוז. מה נשאר ממנו? איפה כל המעצמה שהוא הקים, הכל קרס כמו בניין קלפים. כלום לא נשאר מכל
האידיאולוגיה הגדולה של הקומוניזם. איפה זה נשאר? יש איזה מישהו בעולם שמתייחס לזה ברצינות? ניסה לשכנע את העולם שהוא יודע מה האמת ומה צודק. מה נשאר מזה? כלום. נדה. מה יישאר מי? נדה. אבל איפה הנבואה על הדברים האלה? או, אחי, אתגרת אותי. אתגרת אותי. אני מזמין את כל הקהל הקדוש, גדולים וקטנים. אנא, פתחו את ספר ישעיהו. אני לא אקרא לכם את כל ספר ישעיהו, כי ישעיהו לא מספיק לכם. אבל יש, מה? נתחיל לקרוא לכם ציטוטים, רק שתבכו לי תוך כדי. אלם כן דמות של שמחה, זה בסדר, אבל אם אתם... זה לקרוא את הפסוקים האלה ולבכות, מרוב אהבה ושמחה. מה זה, זה פסוקים שקראתי אותם הבוקר, אבי, פשוט פחיתי. פחיתי, אמרתי, איפה, איך אנחנו זוכים לראות את הדברים האלה? איזה פלט, איזה פלט. איזה פלא. בבקשה. קודם כל צריך לדעת, אני רוצה לומר, שזה תפילה שאנחנו מתפעלים כל מה שקרה אתמול, זה מה שאנחנו מתפעלים כל ראש שנה וכיפור. תן כבוד השם לעמך, תהילה ליראיך, תקווה תורה לדורשך. נכון? פתחון פלא מייחלים לך. זה היה תפילה שאנחנו מתפעלים. אבל זה פסוקים מפורשים, נכון? פסוקים שהקדוש ברוך הוא מתנבא על עם ישראל, על הכבוד שיהיה לעם ישראל. קרא בגרון ואל תחשך. למען ציון לא יחישה, ולמען ירושלים לא ישקוט. עד יצא כנוע בצדקה, וישועתה כלפיד יבער. שלא יגידו שאתם ליסטים. לא, אתם צודקים. וראו גויים צדקך, וכל מלאכים כבודך. וקורא לך שם חדש אשר פי אדוני יקבנו. לא יאמר לך עוד עזובה, ולארצך לא יאמר עוד שממה. נו, זה מה שקורה בימינו, נכון? לגמרי. אבל יש עוד... הפסוק. המזכירים את אדוני על דומי לכם, ואל תתנו דומי לו עד יכונן ועד יפים את ירושלים תהילה בארץ. שיהיה כבוד לעם ישראל. כבוד. זה, זה הביטוי. יש פסוק שאומר, תחת היותך, עזובה ושמועה. צריך לראות רגע הפסוק, איך הפסוק הזה אומר? תחת היותך, עזובה, ושמועה. ואין עובר, ושמתיך לגאון עולם, מסוס דור ודור. פסוק מדהים, לא? תחת היותך עזובה ושנועה, ושמתיך גאון עולם מסוס דור ודור. הנה מצאתי. אתה זוכר את, את התמונה מזה, תמונה מדהימה של נשיא גרמניה, שמשתחווה ביד השם. יד השם, בטח. בפסוק לפני כן, והלכו אלייך שכוח, בני מענייך, והשתחוו על כפות רגלייך כל מנעצייך, וקראו לך עיר אדוני, ציון קדש ישראל. זה מדהים, מדהים, זה הפסוקים, לא יאמר לך עוד עזובה, לארצך לא יאמר עוד שממה, הפסוקים, יש פסוק. אתה צריך צריך פירוש. תחת בושתכם משנה. פירוש משנה. כפול, נכון? וכלימה ירונו, חלקם, לכן בארצם משנה יירשו. שמחת עולם תהיה להם. בגלל שהשפיעו אתכם כל כך, וביזו אתכם כל כך, זה מה שדיבר על זה נתניהו, נכון? על עלילות דם, על... הרעלת בערות, על כף הלכת ממגיפה עולמית, נכון? צחקו עלינו, שרו לנו שירי ביזיון. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, בארצן משנה יירשו. תקבלו עכשיו כפל ברכה, כפל ירושה בארץ ישראל, שמחת עולם תהיה להם.
זאת אומרת, ממש, נושאים כמות הם איתנו, כנגד ההשפלה שהם השפילו אותנו. וזה חשוב לי לומר, חשוב להדגיש ולומר, זה לא מדובר בנתניהו לבד, ברור, הוא ראש ממשלת ישראל, זו זה שמייצג אותנו. מייצג אותנו. אבל באמת, כל אחד בישראל צריך להרגיש שנפלאות כפיים, זה בשבילו. כל אישה, כל ילד, כל חייל, כל אשת חייל, כל אמא של חייל, כל אבא של חייל, כל ילד של חייל. בוודאי, כל אחד מעם ישראל צריך לדעת, אלה המחיאות הכפיים שאומות העולם מוחאים לעם ישראל. אז נכון, יש כמה אנשים קטנטנים, כמו סגנית הנשיא, שהיא לא מסוגלת לראות את עם ישראל, ועולה לבריאות. אבי, אתה צריך להתחשב. חשב, אבל אתה חבר אנשים, אתה לא כל אחד מסוגל את זה. הרב, אמרו שהלוש שלה כבר היה מלא. כן, אני קראת לי. היא רצה לבחירות, זה לא שיש לה שעות פניות. כן, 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 ואני אמר לך, תשמע, אתה רואה את הכבוד הזה, והלב שלך מתמלא, ואתה מתמלא באהבת השם, נכון? ואתה מתמלא באהבת ישראל, ואתה מתמלא בגאווה שיש עם, לא גאווה אישית חלילה, אלא גאווה, וגיבל לבוא בדרכי השם, נכון? אתה מתעצם, כולנו מתעצמים, כולנו, אני ראיתי את ה... אחרי ששמעתי אותו פעם אחת, כן? שמעתי אותו פעם שנייה. באמת? כן. וואה. ומי שלא שמע אותו, ידע שזה לא ביטול תורה, זה קיום תורה. לך תשמע את זה פעם ופעמיים, שלוש, ותראה מה זה וראו גורים צדקך. וזה בדיוק רשי הראשון, למה זה רשי הראשון בתורה? שלא יאמרו אומות העולם, ליסטים אתם. נכון? זה רשי, רשי אומר, כל מה שהתורה בתחילה בראשית, שהגויים לא כדי שאתם ליסטים. שגידו שאתם, קיבלתם את הנחלה מהקדוש ברוך הוא. וזה בדיוק מה שהם עושים היום. בדיוק, נכון? וזה מה שהם עשו, אמרו, אתם לא ליסטים. כל מי שמחה כפיים אומר, אני הולך עם הקדוש ברוך הוא. אני הולך עם רשי, אני הולך עם רבי יצחק, אני הולך עם ספר בראשית, אני עם הקדוש ברוך הוא, אתם לא ליסטים. אני הולך עם הסטרא אחרא, שאומרים שאתם ליסטים, למה? כל מי שמחה כפיים, לבאבי, כל מי שמחה כפיים, כן? נו. הוא לא רוצה לומר לך בן העולם הבא, אני לא... מברכך ברוך, מקל לך הוא? ממש, מברכך ברוך. הוא ברוך. במיוחד שהברכה הזאת נאמרה כבל עם ועולם, רק כמה מאות מיליונים, אולי מיליארד, לא יותר, ראו את ההפעה הזאת. מדובר ב... השידור חי בקרה בכל כך הרבה ערוצים, הרב. כן, ודאי. חוץ מעיתון הארץ, כולם שידרו את זה בשידור חי. מה זה עיתון הארץ, הרב? מה? מה זה עיתון הארץ? איזה עיתון כזה. פעם היה אוהב ארץ ישראל, אז קראו לו הארץ. עכשיו נחזיר אותם בתשובה שלמה. עכשיו קנו אותם, קנו אותם איזה גרמני, אני לא יודע בדיוק מה האינטרסים שלהם כל כך, אבל לא משנה. טוב שאתה שואל מה זה עיתון הארץ. קיצור, חוץ מהם, מי? כולם ראו בזה, בעולם ראה את זה. ואתה יודע, אחי יקר? נו. חשבתי, כשראיתי את המשות כפיים האלה, מה קורה עכשיו לסינואר בתוך המחילה שלו? מה קורה לנסראללה? מה קורה לאחמדינג'אד? לכל הרעים האלה? מה קורה לכל שונאי ישראל כשהם רואים את זה? הרי מתפוצצים, נכון? מתפוצצים. מה, כאילו... הם ניסו ללכת נגד ספר בראשית. הם מכירים את ספר בראשית? אמרו, לא, טוב. בוא נלך נגד ספר בראשית.
נלך נגד הקדוש ברוך הוא, אולי נעשה את זה, נצח אותו. בערך כמו אלה שחשבו כמו אלה שהיו בונים את המגדל, המגדל שם, בסוף בראשית, נכון? מגדל בבל. מגדל בבל, ילחם בקדוש ברוך הוא. אז אני קצת, לנו זה נשמע מצחיק, נכון? כל הרעיון הזה. תבנה בגדל, כמה קומות אתה יכול לבנות פה? איפה תגיע? זה מצחיק, נכון? אבל זה מה שהם חשבו. זאת, אלה שהיום מנסים, כן, להקים מדינה פלסטינית נגד דבר השם. הם לא שונים כל כך, לא שונים בהרבה מאלה שניסו להקים את המגדל וראשו בשמיים. מה אתה חושב? שאתה תלך נגד הקדוש ברוך הוא ואתה תנצח? אין לך סיכוי. זה אפילו מצחיק להעלות דבר כזה על השכל. מה זה, ככה באמת אתה חושב, כאילו אתה בן אדם כזה קצת, אתה, זה הרי, שם ישמור. איזה עיוות מוחין זה. במיוחד היום שאתה, אנשים מכירים את היקום, איזה גדול היקום. איזה עוצמה, נכון? אתה יותר מכיר את גודל השם. טוב, המחשוב והטכנולוגיה שיש היום, אתה באמת יכול להבין אותו. להבין, היום שאתה מסתכל עליו. סליחה, להבין יותר היום מה שהבנו בעבר. ברור. היום אתה מסתכל על כדור הארץ, אתה אומר, וואו, איזה גודל. איזה גודל, נכון? איזה גודל העולם, איזה גודל הברכה שהקדוש ברוך הוא מביא לעולם. אתה רואה את הגודל, אתה אומר, השתבח שמו, ויבוא מישהו יגיד, עם הגודל הזה אני חולק על השם, אני חושב שאני נצלח אותו, למי נצלח אותו? העובדה שיש כאלה הרב, תראה את כל אלה שהפגינו בוושינגטון, חיללו את האנדרטאות של ארצות הברית, ריססו בכל מקום, לכלכו גועל נפש, באמת, התנהגו בצורה זוועתית. יש דרך להפגין. אבל לבוא ולשרוף דגלי אמריקה, וזה קורה מחוץ לקפיטל שלהם, רב. מחוץ לקפיטל, לא יודע. אני לא מצליח להבין איך מדינה, גם מדינת ישראל עושה את השטות הזאת, שנותנת לאנשים לבזות סמלי מדינה, לא יודע. אני כבן אדם שגדלתי באמריקה 9 שנים, רב. רב יודע את זה. כך שיש לי כבוד לאמריקה. תגיד לי, בתור אדם שיש לו כבוד לאמריקה, כמה אנשים יש בבית הנבחרים האמריקאי? בקונגרס או בסנאט? אפילו לא יודע שיש, תגיד לי, מה זה קונגרס, מה זה סנאט? בסנאט יש 100 נציגים, כאשר מתוך 50 מדינות יש לך 2 נציגים מכל מדינה. אז לא משנה גודל השטח או מספר התושבים, לכל מדינה יש 2 נציגים. וככה יש להם 100 חברי סנאט, 2 מכל מדינה. House of Representatives, הבית, הקונגרס, הוא בנוי מ-423. משהו כזה, לא זוכר את המספר המדויק, של נציגים, שזה בעצם לפי אוכלוסייה בכל רחבי צפון אמריקה. אבל ההבדל הגדול הוא שלסנאט 2 הנציגים נבחרים 6 שנים, וחברי קונגרס נבחרים 2 שנים, הנציגים של האוס, ולכן הם כל הזמן, כל 2 שנים יש להם בחירות. יום שלישי ראשון של חודש נובמבר, כל 2 יש בחירות, וכן, קיצור, אז הם כל הזמן מתמודדים, והסנאטורים יש להם 6 שנים של שקט, עד שהם צריכים להיבחר לבחירות הבאות בעצם. אז אתה רוצה לומר ששביעית מכלל כל הנציגים של 2 בתי הקונגרס לא הגיעו. זאת אומרת, 6 שביעיות הגיעו. זה בטל ברוב. רוב גדול אפילו. רוב גדול של נציגי ארצות הברית. מה? 6 שביעיות הגיעו, 7 הגיעו. מה זה? בסדר.
535 סך הכל, שזה 100 בסנאט ו-435 ב-House of Representatives. מתוכם 58 לא הגיעו, כן. שמינית אפילו. למה? 8%. 8%, יפה, 8%, זה מכובד. פחות מעשירית. זה לא בטל ב-60, אבל כן. כן, זה. לא, אתה גם שומע אנשים שמנסים להקטין וזה, והקונגרס לא הבין, ואנשים לא הבינו. הסתכלתי אנשים, אתה יודע מה? קצת ריחמתי עליהם. אחר כך אמרתי, יש להם זכות. לקום כל לקח, אנשים לא צעירים, נכון? אנשים לא צעירים. לקום 54 פעמים, תשמע, זה צריך כושר. אבל... זה בעצם כל דקה. כן, כמעט לכל דקה, זה בטיסי עין הרוח. זאת אומרת, הם לא היו מסוגלים לשבת, כמו שהרב קוק כותב. לא כותב בגלל שיש לי כוח לכתוב, בגלל שאין לי כוח לשתוק. הם לא קמו מכיוון שהם אין להם כוח לקום. הם קמו כאן שלא יכלו לשבת. הדברים שהוא אמר היה כל כך מרוממים, שהם פשוט, עכשיו אני אמרתי שדבר כזה לא היה מעולם בקונגרס האמריקאי. מעולם. לא עם הדברים שלו, ולא עם הדברים של אנשים אחרים. לא עם בא נשיא סין, ולא עם בא נשיא רוסיה, ולא עם בא עם נשיא אירופאי כלשהו. גם לא כשהוא מדבר על ביידן בעצמו. או קמלה האריס, או מנדו אחר. אין דבר כזה שכולם קמים ומוחאים כפיים, וכולם ככה מתלהבים, ומוחאים כפיים בהתחלה, כמו בסוף. אין מה עניין. לא, אם אני לא טועה, גם בפעמים הקודמות שביבי הגיע לראש הממשלה, הגיע לדבר שם, גם קיבל מלא מחיאות כפיים. כן, אבל לא, אני גם, אני זוכר, אני עקבתי. אבל לא בהיקף כזה. שמע, כמו שאמרנו קודם, זה לא מחיאת כפיים לביבי, זה מחיאת כפיים לנו, נכון? אתם זוכרים את זה? אמרתי את זה כבר מספיק פעמים, אבי? בהחלט. אבל צריך גם לזכור, מתי שמגיע נשיא ארצות הברית ומדבר בכנסת, גם ברוך השם מקבל הרבה מחיאות כפיים. נכון, נכון, נכון. נכון, והוא גם אמר, אתה גם אמר, תקשיב, שלא תהיה שום טעות, אנחנו באותו מאבק. אנחנו באותו מאבק, זה מאבק שלנו ושלכם הוא אותו מאבק. היום זה אנחנו, מחר זה אתם. השאלה עד כמה זה מתיישב על הלב של האמריקאי הממוצע. מה זאת אומרת? תגיד לי, אני חושב שכן. אני בטוח שכן. בכלל לא ספק שכן. אסביר לך למה. מכיוון שכל החברה הקונגרס האלה נבחרו במחוזות שלהם, נכון? כן. זה לא שנחתו מאיזשהו פסק של בגץ. אנשים נבחרו אחד אחד. כל אחד יודע שמחר, כדי להיבחר, אנשים יראו מה שהוא עשה, ולפי זה יחליטו, נכון? אז אנשים לא אמר שעשו זה מחלט צינית, אבל הם ידעו, זה מה שהציבור שלי מחכה לשמוע. לא, זה, הם יודעים שיש להם בחירות, כלומר, תוריד 65 סנאטורים שלא עומדים לבחירות בנובמבר הקרוב, כל השאר, כל השאר, אז אמרנו שהיו שם 475 סנאטורים וקונגרסמנים, נכון? כן, אז כן. מתוך 475, אז יש לך 415 שמיועדים, הולכים לבחירות בנובמבר הקרוב. זאת אומרת, אתם מבינים שזה מה שהאנצור רוצה. פשוט, לא צריך להיות סוקר מומחה. זה פשוט פשוט. זו פעמה האמריקאית. אומה מאמינה? מה שמאמינה באלוקים, שמאמינה בתנך. זה נכון שיש כמה ראשות אקדמיה שמינו אותם מחמת, איך קוראים לזה? גיוון והאכלה. גם על זה דיבר ראש הממשלה. כן. שהם ביזו את ה... בזו את העולם המדעי. לגמרי. גם MIT, של שם איפה שביבי למד. כן. הוא הזכיר את זה. כן, הבנתי.
הבנתי ברמז שהוא מזכיר. לא, הוא אומר את זה מפורש. כן? כן? כן, וזה... רבי, אתה שומע את זה באנגלית, אנחנו הישראלים שומעים את זה בתרגום. זה מספיק לתרגם כל מילה. אני... כן, אני רק שומע את זה, אני לא קורא את, את התרגום, וחייב להגיד, לביבי יש אנגלית מטורפת. כן. יש לה אנגלית מטורפת, הוא מדבר בצורה מדהימה, הוא אשף, הוא יודע לתפוס אותם במילים שלו בצורה מדהימה, באמת. תזכור שהוא נין ונכד של הגול מבילנה. כן, אני לא יכול להגיד שכל נכד ונין של הגול מבילנה יודע לעשות את זה. אבל... לא, שמע, יש... פעם אבא אמר לו, דע לך, שאתה הולך... מה, אמרת חייליה הוא? כן. אמר לביבי, לא לגום מבינה. אמר לביבי, כן. שאתה הולך, בשליחויות האלה אתה לא הולך לבד. הגום מבינה הולך איתך. וואה. השם טוב הולך איתך. וואה. החיילי מני הולך איתך. אתה לא הולך לבד. רשמי הולך איתך. זה לא... כן. אירוע, בטח. זה פשט, לא? כשאתה חושב, זה פשט. אבל אני צריך להזכיר לו את זה, הוא קצת חשש. אתה לא הולך לבד, אומר לך. אני צריך לזכור את זה. אבל מבין הולך איתך. עם ישראל דורותיו אחי, הולך כל אלה שאמרו תיקון חצות בתקופה של בין המצרים. נכון, אנשים אומרים תיקון חצות גם ביום, לא רק בלילה. אנחנו אומרים תיקון חצות ביום. כדי שירושלים תהיה ליבם תמיד, לא ישכחו את ירושלים, נכון? אז כל היהודים האלה, שבמשך אלפי שנים, בתיקון חצות, התפללו על גאולת עם ישראל, על ראו גויים צדקך, על תן כבוד לעמך. יהודים התפללו כל ראש השנה ביום כיפור, נכון? אתם כבוד לעמך. כל התפילות האלה, הנה, עכשיו זה הזמן. זמן המימוש. זמן הביצוע. אתם כבוד לעמך. התפילות של כל היהודים האלה, הם עלו לפני כיסא הכבוד, ואמרו, רבנו של עולם, תעזור לנתניהו. תוציא, תרים את אנשים מהכיסאות. ש-54 פעמים, זה לא מספיק כנראה. מדהים, אה? זה לא פשוט מה שאני אומר? לי זה הכי ברור בעולם. ברור. וצריך לומר את הדברים הברורים האלה. מה שהרבה אנשים חושבים, לפעמים מתביישים לומר אותם. אבל זה ככה, זה ככה. אנחנו לא חיים רק את הדור שלנו. אנחנו חיים כמו עץ. כי מי העץ ומי עמי. מה זה כמי עץ? עץ, יש חלקים שאתה רואה. יש חלקים שאתה לא רואה. אבל כשאתה לא רואה את השורשים, זה לא אומר שהם לא קיימים, בלעדיהם אין עץ. מדהים. מדהים. דרך אגב, הרב שם לב שהוא דיבר, פה בארץ זה כבר היה ערב, זה היה יור צייט של גם הרב בן ציון אבא שאול, וגם הרב הראשי הראשון, הרב הרצוג. הבנתי. כן? וואו. יוטה תמוז. ברוך השם. כן. הנכד שלו, הנשיא שלנו, נשיא מדינת ישראל, הגיב עד כמה הנאום היה נאום חשוב. ברוך השם. קיצור הרב, איך אנחנו לוקחים את זה לשלב הבא? שמענו, קיבלנו מחיאות כפיים, מפה ממשיכים? אני לך, יש משפט אחד שצריך לזכור אותו. יש פסוק בישעיהו. קנה החושך יחס לארץ וערפל לאומים. החושך פה כוונה חושך מוסרי, וערפל זה ערפל מוסרי. לפעמים רואה שיש איזשהו ערפל מוסרי בכל מיני מקומות, הזכרנו עכשיו, נכון? כאילו שמפגינים בעד החמאס.
ועלייך יזרח אדוני, וכבודו עלייך יראה. הפירוש כבודו עלייך יראה. הכבוד של, אמרנו זה הכבוד של, של כל אחד ואחד, נכון, מאיתנו. אבל באמת, זה הכבוד של הקדוש ברוך. זה כבוד השם עלייך זרח. זאת אומרת, לקדוש ברוך הוא יש כבוד. ממש ככה. זאת אומרת, יש פסוק הרי ב... שכתוב ב... ספר, ספר יהושע. אחרי שעם ישראל נכשל במלחמת העי. אז כתוב, יש... הפסוק, וישמעו הכנעני וכל יושבי הארץ, ונסבו לנו והחריטו את שמנו מן הארץ, ומה תעשה לשמך הגדול? בפירוש שעשה לשמך הגדול. אז אומר רש"י שמה, שמנו קראת בשמך. זאת אומרת, כל קידוש שם עם ישראל, זה קידוש שם השם. ומכך כתוב ב... בירושלמי, חילול השם וחילול עם ישראל. וקידוש השם, זה קידוש של עם ישראל, קדש שמך בעולמך על עם מקדשי שמך. צריך לזכור את זה. זאת אומרת, זה לא רק הצלחה של עם ישראל כולו. כל יהודי עכשיו, שעולה לארץ ישראל, הוא עושה קידוש השם. חוץ מהעובדה שהוא זוכה בכל רגע במצווה. כל יהודי שלך ישמוע עכשיו שהוא עוד אף יומי, והוא מתגדל, אז זה חלק עם קידוש השם. כל מי גלת שעושה סיום מסכת משניות, כל מי ששומע בכל ימי שלו והולך להוריד את הזבל, כל אחד מהם שעושה מעשה טוב, נותן צדקה לעני, מלבד העובדה שזה משהו פרטי שמועיל לו ויש לו עולם הבא מחר, זה גם קידוש השם. לכן אנחנו אומרים בתפילה מי שומע בשם ייחוד, למה אני מתפלל תפילת 18? בשביל שמו הגדול, לשם ייחוד, קודשא בריך הוא שכינתא. כשזה אני עכשיו מתפלל. למה אני לובש ציצית, לשם ייחוד, קודשא בריך הוא שכינתא. למה אני מניח תפילין? הכל, הכל זה לשם ייחוד, שמו הגדול. למה אתה? כן. וצריך לזכור את זה תמיד, תמיד לזכור. המטרה של מה שאנחנו עושים זה קידוש השם. אז כשאדם מתחזק ועושה כל, כל מהלך שהוא עושה, שיש בו עלייה, זה קידוש השם. אז לא רק מעשים גדולים כמו מלחמה בעזה שכל העולם רואה, וגם מלחמה בעזה זה הרי בסופו של דבר מורכב מ... אני רואים של כל חייל וחייל, של כל פצוע ופצוע, של כל מי שמסר את נפשו, נכון? אז זאת אומרת, בסופו של דבר, הקידוש השם הגדול מורכב מאנשים פרטיים. כל אלמנה שיושבת כעת בבית, היא צריכה לדעת שהמסירות נפש שלה, של בעלה, של ילדיה, היא גרמה את קידוש השם הגדול, שראינו אתמול, שנראה גם מחר. כל תושבי יהודה ושומרון? ברור. תושבי הגליל? תושבי הנגב? דרך אגב, כל כך הרבה מהחברי קונגרס והסנאט הם אוונגליסטים שמאמינים מאוד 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 בעם ישראל. יש להם את כל ההסתכלות שלהם, אבל בסוף הם מנסים לקדם את עם ישראל בכל דרך שהיא. הם יודעים שהמצווה שלהם זה לתמוך בעם ישראל. הם ממש צודקים בקטע הזה. ברור, לא, זה מה שדיברת עכשיו. כן. זה, צודקים. תשמע, העולם הנוצרי עשה צעדים גדולים באלפיים שנים האחרונות. ממציאות של אנטישמיות לשנאת ישראל, שהיה לצד הקתולים בוותיקן. הם עשו שנאת ישראל קצת יותר מעודנת, אצל הפרוטסטנטים. ועבור לאהבת ישראל אצל האוונגליסטים. ומהפך רציני, תחת היותך עזובה וסנועה, מסבטיח גאון עולם מסוס דור ודור. והפלא הגדול, שהכנסייה הקתולית הולכת ומצטמקת בצעדי ענק.
כנסייה פרוטסטנטית גם מצטרקת, לא באותם צעדים. כנסייה אוונגליסטית הולכת וצומחת. יש להם את האתגרים מהדור הצעיר שלהם, כמו כל הדתות, אבל כן. נכון. אבל זה התהליך, אנחנו בתוך תהליך. תהליך מדהים שצריך לראות אותו, קיים. קיים, הוא מתקדם. יש, אתה רואה את המעמד הזה, זה דבר שלא היה. יש לזכור שלפני כמה שנים, הייתה הגבלה על מספר היהודים שיכולים ללמוד באוניברסיטאות של ארצות הברית. פרינסטון, איפה שהיה איינשטיין. שם זה לא היה, לא כל יהודי יכול להיכנס שם. זה דבר מוזר, נכון? היה פעם גם אנטישמיות בארצות הברית, והוא חושב להתהפך. לא יודע, הרב, יש עלייה גדולה של אירועי אנטישמיות בארצות הברית היום. אחי, בוא נעשה קצת סדר. יש אנשים רעשניים, כן? שהם עושים רעש, והם לא מייצגים את זה, כמו כל רחבי דבר. כן, אבל אותם אנשים שהיום עושים רעש, לפני 10 שנים לא יעזו לעשות רעש. היום אין להם שום בעיה לבוא ולהגיד אני שונא יהודים, ולפני 10 שנים הם לא היו מעיזים להגיד דבר כזה. אז זה לא מאחר זה משפט. זה סימן טוב או סימן רע? זה סימן מעולה. למה זה סימן מעולה? כי מה עדיף, אדם שיש לו סרטן והוא לא יודע, או אדם שיש לו סרטן והוא יודע? זה מזל אחד, יש לי עוד משהו להגיד לך למה זה מעולה. נו. זה כך כתוב, אבל אני אשמע כותב את זה. אומר, תקשיב. הכלל הוא שעם ישראל עולה, הכיפה משתוללת. דוגמה, פרעה כמובן, כשעם בני ישראל רע ועשו ממנו, נכון? אבן יצחק אמר לו. אבן יצחק אמר לו. אבן יצחק מגיע מרע ועצום. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, משה פקוד פקדתי, מתחילה הגאולה של עם ישראל, נכון? לפני. אז פרעה אומר, תכבד העבודה, נכון? תכבד העבודה זה ביטוי של פקוד פקדתי. בגלל שפקוד פקדתי, בגלל שעם ישראל כבר רוצה לצאת, אז פרעה מכביד. ההכבדה זה אין לך דבר שמספר על הגאולה יותר מההכבדה של פרעה. למה הדבר דומה? לאישה שיש לה לידה. 9 חודשים היא חיכתה לידה, נכון? שנים חיכו לילד, ו... פתאום יש צירים. זה כואב לה, והיא צריכה פידורל עולה, היא לא יודע, כל מיני דברים, נכון? אבל אין לך דבר יותר משמח מהצירים, לא? הצירים זה סימן שהיא הולכת ללדת. הנה, התינוק שחיכינו לו כך הרבה שנים, סוף סוף מגיע. מי אחראי לבעת הצירים? מי גורם אותם? מי זה שדואג שיהיה צירים? התינוק, לא? הוא זה שיש שם בצירים. זה מה שאנחנו רואים היום עם זה הכל צירי לידה. בגלל שהתינוק בא, בגלל שהגאולה מגיעה, אז פרעה משתולל. פרעה משתולל זה בגלל שהגאולה מגיעה, לא בגלל שהגאולה רדומה. הוא רואה שהגאולה מתקרבת, ככל שהגאולה מתקרבת, הוא יותר מקשיח. תכבד העבודה, תבן לא ניתן לכם. הכתוב, האריזה כותב, למה בא המן עם הגזרות שלו? כי הוא רואה שכבר קורש מצעיר, תחזרו לארץ ישראל. הוא כבר רואה שעם ישראל מתחיל לסמוח. הוא רואה מה מתבשל. הוא רואה מה מתבשל. אז הוא אומר, ככה אני אנסה לעצור את הגאולה. והוא לא מצליח. כמו שאמן לא הצליח. גם אמן אותו דבר. אמן זה... כן, מסתכלים במגילה, אתה חושב שזה... כי מרדכי לא חורה ומשתחווה. אבל באמת... זה אירוע עולמי. אירוע עולמי, כי הוא רואה שעם ישראל חוזר לארצו, הוא ינסה לעצור את הגאולה. כן, מצד שני אנחנו רואים במגילה שעם ישראל מתבולל, והוא משתתף בסעודתו של אותו המלך. חלק, חלק. וגם אלה שחלק, תלפים צריך לדעת,
יש מצב שעם ישראל בגאולה, ולפעמים הם קצת שוכחים את זה. תסתכל, עם ישראל יצא ממצרים, נכון? זה לא דבר פשוט. יצא ממצרים, בתוך אלה שמצאים מצרים, הם פתאום רוצים חסידים קישויים. זה לא שהם באמת רוצים. הרי שהם ממשיכים בדרך לארץ ישראל, הם מגיעים לארץ ישראל. או הם ילדיהם, זאת אומרת, הם חלק מהגאולה. הם חלק מהגאולה, והם רוצים לחזור למצרים. כאן יש להם רגע של חולשה. אבל בסוף, הם חלק מהגאולה. צריך להתעלם מזה. אני רוצה לומר שגם אלה שהתבחיינים, ובואו נרד לגרמניה, והמילקי יותר בזול, וכן על זה הדרך, לא יודע מה היה המילקי יותר בזול, אבל פעם ככה אמרו, בסוף הם פה בארץ ישראל. יש עדיין כאלה שעוזים רב. בסדר, לא אני משעוזב, אבל זה, ואני לא... יש גם הרבה שעולים. 20 אלף עלו הרב. מה זאת התחילת המלחמה? זה לא יאומן. כלומר, בתוך המלחמה הם עולים. וכמה יהודים באו מחוץ לארץ בשביל להשתתף במלחמה? 330 אלף. כן, זה מדהים. מטורף, אה? בטח. אני אומר שלא צריך להיבהל מה... כי באוקראינה זה בדיוק הפוך, הרב. כולם בורחים. נכון. הרב ראה את החייל הזה, שחייל רוסי, אוקראיני, שדיבר בכנסת? לא. איזה... אני עכשיו צריך לנסות למצוא את זה. אבל קיבלתי סרטון של חייל שמגיע לכנסת ומדבר בצורה ברורה. תפסיקו להחליש את החיילים, אני אשלח לרב את הסרטון, פשוט מרומם, מרומם שיש לנו חיילים, הוא אמר, שמע, צריך להבין איך להתעסק איתם. אהב לא ראה את זה, טוב? לא, לא ראיתי. מה שאני ראיתי, שזה בסום יום ליום יש לו אותו, אנחנו אומרים את זה כל הזמן, יש מצווה, אנחנו כל תפילה אומרים את זה, יש מצווה לכל אחד מאיתנו, לספר לחבר שלו, שמעת איזה נס קרה? כל יום, יום ליום, תספר את הישועה. תחפש, הנה, שוב, היום אנחנו יודעים להגיד, להצפיע עליה. אבל באמת היא קיימת בכל יום. כל יום עם ישראל זוכה לעוד צעד בדרך לגאולה. יש מצווה להתבונן, לחפש, לראות ולספר. תודה רבי מחב"ד, יש לו שיחה שלמה על זה. מי שרוצה ללמוד אותה, ממש ממליץ. שיחה מלפני 30 וכמה שנים, שאבא היה אצלו, ושהוא דיבר איתו שצריך רק לפתוח את הדלת, ולתת למשיך להיכנס לחדר, למשלוח אותו פנימה. הוא אומר, הוא נמצא פה. זה לא איזשהו אירוע דמיוני שיבוא בעוד 2,000 שנה. זה פה נמצא עכשיו, תפתח את הדלת, זה לא ידחה. ושיחה שהוא אמר לרב, ויש לו שיחה מכפזב ניסן, תפשינו אלש, ממש מומלץ לראות אותה. מדהימה. איך הוא מדבר על הגאולה שנמצאת פה, שאדם לא מתבייש לקום ולרקוד לקדוש ברוך הוא מרוב הנסים שהוא רואה מול עיניו, אתה יכול לקרוא בעיתונים. הוא כותב את זה, זה יותר מפורים, יותר מחנוכה. מדהים. הוא עוזב את זה, תסתכל, הוא מדבר על הנסים שהוא בימיו. אני כל פעם חושב מה הוא היה אומר היום. אני חושב שהרבי, אני חושב שהרבי היום היה רוקד משמחה ומלמד את כולם לרקוד משמחה. אם זה מה שאומר לפני 32 שנה, 33 שנה, אז מה יגיד היום? שאיפה התקדמנו, פי כמה התקדמנו מאז? זה לחשוב תמיד בראש של הצדיקים, איך הם היו מתנהגים, מה הם היו עושים. אני רוצה לחזק את מה שהרב אמר בתחילת התוכנית על זה שהם בעצם נומחו כפיים לנו לתושבי מדינת ישראל, כי איריס חיים, אמא של יותם חיים שמקום דמו, היא הייתה הרי באירוע עם ראש הממשלה בקונגרס, ראש הממשלה הזמין אותה, נכון? אז היא סיפרה אחרי זה על הגאווה שסחפה אותה עד כדי כך שהיא בכתה. אז היא אמרה שבאיזשהו שלב בכיתי ממש, מאוד התרגשתי.
ששרה, ראש, אשת ראש ממשלה, שמה יד, את היד עליה, חיבקה אותה, ואז דיברה על חברי הקונגרס, שכולם רצו להראות את התמיכה שלהם. היא מאוד מאוד התרגשה, היא הלכה והמשיכה ודיברה, אבל אתה יודע, בסוף אתה רואה את, את התמיכה שאתה מקבל, ומי זאת איריס חיים? כאילו, בסוף היא תושבת מדינת ישראל, שקרה לה אסון נורא, אבל היא בעצם מייצגת את כולנו. הרב, זה בדיוק כמו שהרב אמר. אני אוסיף ואומר, חשוב לומר, מייצגת את כולנו בעיני העולם. מיליארד אנשים ראו אותה, עומדת שם, בענבה שלה, וראש הממשלה אומר לה, אנחנו אסירי תודה לך. על הרוח הגדולה שאת נתת לעם ישראל. הייתה יכולה להיות הכי ממורמרת, בכיינית, ומתיחה דברים. היא בחרה, היא בחרה בבחירה שלה, באסון הנורא שלה, באסון הכי נורא שלה. היא בחרה לבוא ולומר, לא, אני אבוא לרומם את הרוח, לא לדכא את הרוח. זה בחירה אישית של כל אחד, וזה בחירה שלה. היא בחרה את הבחירה הזאת, ועם ישראל חייב לה תודה. חייבה תודה על הבחירות שלה. כן. ממש. ממש, ממש, ממש. אני הסתכלתי שם על נוער גמני. אמרתי, תשמע, היא מייצגת שם 255 חטופים. אלה שחזרו ואלה שעוד לא חזרו. וגם למה חוים כפיים? ואת החיילים שמייצגים את ה... זה פשוט אירוע מדהים, הרב. כן. וזה אירוע, לא נשכח, גם שזה אירוע שהיה, נגיד, היה אתמול וזהו, זה בסוף חלק נשרף בתודעה העולמית. בסופו של דבר, גאולה זה תודעתי. ככה אריזל כותב, כל הגאולה זה תהליך תודעתי. תודעתי שאנחנו עוברים, תודעתי שהעולם עובר. ובתהליך התודעתי הזה, העולם מתפכח. זאת אומרת, הרבה אנשים שאולי פעם חשבו, ישראל, נו, בסדר. וקוריוז עוד בת יעבור מן העולם, או כמו שהיו כאלה שאמרו, תם עידן נתניהו. כל מיני אנשים שכבר הספידו אותו, והספידו אותו. וואי, זה נשמע לי ממש מוכר הרב. נראה לי שמעתי את זה הרבה פעמים. כן, כל מיני פרשנים חשובים בעיני עצמם, בסדר? שהם לא מבינים שלא הם מנהלים את העולם, לא הפרשנים האלה. שחוטים בחטא המרגלים, חלקם לכל הפחות, שכל הזמן מסבירים כמה רע וכמה כמה צריך, כמה הכל מתפרק וכמה הפסדנו וכמה נורא. לצערי יש כאלה. צריך לדעת, בסופו של דבר, העולם לא מתנהל על פי המרגלים. המרגלים ישרו במדבר, עם ישראל המשיך קדימה, והגיע לארץ ובנה בית מקדש, והעולם התמלא אור, ונפתחו לאנשים העיניים, וגם שבסוף היה חורבן, אבל כל הגודל שהתגלה בימי דוד ושלמה, שינה את התרבות העולמית. התרבות העולמית השתנתה. ברוך השם. התהליך קרה. בסוף התהליך מתרחש. אי אפשר לעצור אותו. הוא מתרחש. הוא קורה... על אפם ועל חמתם של אלה שמתנגדים לו. כן, פעם אחרי אז זה נאמר להם, חבר'ה, תפתחו את העיניים, תראו איפה יש אור, תתחברו לאור, כי החושך הולך ונעלם. כן, אני אומר את זה גם לאלה שנמצאים עכשיו באיראן, כל הרשעים, כל האורים האלה שנמצאים באיראן, תסתכל. לא כל האיראנים הם רשעים, הרב. כן, לא, אלה הרשעים, כל החותים. שהשבוע אנחנו צריכים לזכור, אנחנו כבר נמצאים בסיפור הזה, אלינו סיפור תחת השבוע, ביום שישי, בשבת, מחקו שם את ה... באשן ובאש תופת את כל הרשע של חודבה שם בתימן, של החודים, כן? שזה גם דבר שצריך להודות עליו. זכר אסון לפלאותיו, זאת אומרת, כשאנחנו עכשיו מדברים על מה שהיה בקונגרס, ומודים... לא אומר שאין לנו אתגרים.
שצריכים עוד להודות גם על מה שהיה בשבת. כן. ולעשות את זה יום טוב. וצריך להודות. זה לא דבר שעובר. אסור שיעבור. כן. זה חייב להיות על לוח ליבנו תמיד. אנחנו מגיעים לסוף התוכנית הרבה, ואני מרגיש שיש ציבור מסוים שלא עודנו להם מספיק בשעה הזאת, ואני חושב שהרבה מאוד מההצדעה והתמיכה והמחיאות כפיים מגיעים בעיקר להם, וזה לאחים ואחיות שלנו מהצפון ומהדרום, שלא נמצאים בבית כבר 9.5 חודשים, ומסירות נפש, גרים במלון או באיזשהו דירונת או בלא יודע מה, ומתגעגעים הביתה, אבל הם בעצם עושים את זה של כולנו, ומגיע להם המון המון מחיאות כפיים רב. אמן, ודאי. מגיע להם, הם ממש מוסרים נפש למען עם ישראל, ואנחנו מחזקים את ידיהם, מברכים אותם. הם רוצים שהם יחזרו הביתה כמה שאתה אומר, הרב. ואני אוסיף על דבריך, כי הרחיב השם לנו פרינו בארץ. אמן. לא רק שיחזרו הביתה, אלא שיחזרו הביתה ויזכו גם מרחבה. שיהיה להם גינות עוד יותר גדולות. גינות יותר גדולות. נוף לים, כמו שאמרו. אמן ואמן. ותודה לתושבי הצפון שמתמודדים בטילים, הזקות. לא פשוט. לא פשוט, אבל ברוך השם, העולם מצדיע לכם. העולם מצדיע לכם, ורפואה שלמה לפצועים היום מציר 55 שנפצעו שם. קיצור, יש אתגרים, אבל חבר'ה, האור הגדול מגיע. שכוח למורנו ורבנו. תודה רבה למורנו ורבנו, הרב שמואל אליהו רבר של העיר צפת. תודה למיכאל אנקרמן ולילי זכרי. כאן אבי ברום מסיים אתכם את התוכנית האקטואליה היהודית לערב שבת פרשת פנחס תשפ"ד. אבל לא לפני שנאחל מזל טוב לאורי זקן, ליום הולד, בר מצווה שלו. מזל טוב, מזל טוב להורים, לסב וסבתא, כל הדודים והדודות ובני דודים. מזל טוב, מזל טוב. שנשמע בשורות טובות לעם ישראל. לילה טוב, ניפגש פה מחר ברדיו גלי ישראל בשעה 12 בתוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו שמואל אליהו רבה של צפת. לילה טוב.